שבת דף סמך ג', אנחנו מתחילים במשנה. לא יצא האיש לא בסייף ולא בקשת ולא בטריס, טריס זה מגן, ולא בעלה זה מבוטה כזאת, ולא ברומח. ואם יצא חייב חטאת, זה לא תכשיט, זה מסע. רבי אליעזר אומר תכשיטין אין לו ולא חייב חטוס. החכמים אומרים אינן אלא לגנאי, שנאמר לעתיד לבוא בישעיהו פרק ב' וחיתתו חרבותם לעתים וחניתותיהם למזמרות, ולא יישא גוי אל גוי חרב ולא ילמדו עוד מלחמה. אומרת המשנה בירית, זה בגד כזה שהיא טהורה, היא לא מקבלת טומאה, ויוצאין בה בשבת. אף על פי כן זה דרך מלבוש, ואין חשש שהיא תשלוב ותראה את זה לחברתה. כפי שנראה בגמרא מה זה ברית. הגמרא כבר למעלה אמרה שלובשים את זה על השוקיים. מדפיסים את זה על השוקיים עם הצמיד, וכיוון שהיא לא תגלה את שוקיה, אז בגלל הצניעות אין חשש שהיא תוציא את זה בשבת. כבלים, הגמרא תבאר מה זה כבלים טמאים, הם מקבלים טומאה, ואין יוצאים בהם בשבת, שמה יש חשש, שמה היא תשלוף ותראה את זה לחברתה. מהי בעלה? מה זה עלה? אומרת הגמרא, קולפה, מקל גדול. רבי אליעזר אומר, תכשיטין אין לו. תניא אמרו לו לרבי אליעזר, וכי מחר לתכשיטין אין לו, מפני מה הם בטלים לימות המשיח? אמר להם, לפי שאינן צריכים, הם נהיים מיותרים, שנאמר, לא יישא גוי על גוי חרב. שאת אמר, אז בסדר, אבל שזה יישאר ותאבל אינוי באלמה. אמר, הבא ימיד ידעה והשרגי בתיארה, נר בצהריים לא מועיל כלום. אותו דבר, הרומח בשעה שזה, שלא שייך את, בתקופה שלא שייך בכלל מלחמות, אין בזה שום תכשיט. מה שהגמרה כאן אומרת, שלעתיד לבוא, לא יישא גוי על גוי חרב, ולא יהיו יותר מלחמות. זה פליגידי שמואל, דאמר שמואל. אין בין העולם הזה לימות המשיח, אלא שיעבוד מלכויות בלבד. מה שאומר, לא בלבד, כי הרי עכשיו אין לנו את ירושלים, ואין לנו את בית המקדש, ואילו לימות המשיח יהיה הכל בנוי. אבל אין בין זה לאו דווקא. מאיפה שמואל אומר את זה שנאמר, כי לא יחדל אביון מקרב הארץ? זאת אומרת שעדיין יהיו אביונים. והברייתא הזאת היא מסייע לי לרבחיה ברבא, למה רבחיה ברבא כל הנביאים לא נתנבו בנבואותם אלא לימות המשיח. אז אם כן נבואת ישעיהו שלא יישא גוי אל גוי חרב, לפי מה שהברייתא כאן אומרת, זה לימות המשיח, אבל העולם הבא הנביאים לא נתנבו, על זה נאמר, עין לא ראתה אלוקים זולתך, אפילו עין של הנביא לא ראתה. והיא כדה אמרו לו לרבי אליעזר, וכי מאחר לתכשיטין אלו מפני מה אין בטלים לימות המשיח. אמר להם, אף לימות המשיח אינן בטלים, היינו די שמואל, וזה פליג את הרבי ברבי. אמר לו הבא אל הרב דיבי ואמר לו לרבי ויה. ואמר לו לרב יוסף, ואמר לו שרב יוסף אמר לרב דימי, ואמר לו לרב יביה, ואמר לו, אבא יהיה לרב יוסף. מה איתה מלרבי אליעזר, אמר תכשיטין אין לו. דכתיב בתהילים, חגור חרבך על ירך גיבור אותך ועד עריך. אמר לו רב כהנא למר ברי לרבינה. היי, בדברי תורה כתיב, לחגור חרב על ירך. אמר לו נכון, אבל אף על פי כן אין מנקרא יוצא מדי פשוטו. אמר רב כהנא כלבינה בר 18 שנים. וגם הנה לי לכולי השס, ידעתי את כל השס, אבל לא ידעתי את הדבר הזה, לא אבי ידענה, די למקרא יוצא מדי פשוטו, עד אשתו, עד עכשיו. שאתה אמרה, מייקו, מה שמלו, מה הוא מספר לנו בזה? מספר לנו בזה, דליגמריניש. קודם כל שאדם יגרוס וידע את דברי התורה, את השמועות, אפילו שהוא עוד לא יודע את כל הטעמים. ואחר כך, ועוד על ליסבון. אומר רב ירמי, אומר רב לוזור, שני תלמידי חכמים המחדדים זה לזה בהלכה. מחדדים אומר רש"י, שואלים ומשיבים ולא לקפח, אלא להתחדד. הקדוש ברוך הוא מצליח להם, שנאמר, והדרכה צלח, אל תקרא והדרכה עליו וחידודך. ולא עוד אלא שואלים לגדולה, שנאמר, צלח רחב. יכול אפילו שלא לשמע. תלמוד לומר על דבר אמת. יכול אם יגיז דעתו, תלמוד לומר וענווה צלק. ואם עושים כן, זוכים לתורה שניתנה בימין, שנאמר ותורך נוראות ימיניך. רב נחמן בר יצחק אמר, זוכים לדברים שנאמרו בימינה של תורה.
מה נאמר על ימינה של תורה? דאמר רובי ברב שילה ואמר לו, אמר רב יוסף בחם, אמר רב שיש, אסמאי דכתיב אורך ימים בימינה, בשמאלה עושר וכבוד. אז אנחנו שואלים אלא בימינה, אורך ימים איקה, עושר וכבוד לאיקה? אך זה לא יכול להיות. אם יש אורך ימים קושקה שצריך להיות עושר וכבוד, אלא, למה האמינים בה אורך ימים איקה וקושקה נושר וכבוד? למה סמילים בה? היינו, מה זה מסמילים? שתי פירושים אומר רש"י, פירוש אחד שלא יגיעים כל צורכם. הנה מה שזה שלא לשמה. אורך וכבוד איקה. עושר וכבוד איקה וחמים לאיקה. אומר רבי ירמיה, אומר רבי שמעון בלוקי, שני תלמידי חכמים הנוחים זה לזה בהלכה. אומר רש"י, נושאים ונותנים בה בנחת רוח. הקדוש ברוך הוא מקשיב להם. שנאמר אז נדברו יראה השם משל רעהו, ויקשב השם וישמע. אין דיבור אלא נחת, שנאמר, ידביר עמים תחתנו, היינו ישפיל. וכל השפלה זה בנחת. פירוש אחר רש"י אומר, המנהיגים זה את זה, להבנתה של הלכה, כמו לך נחה, וזה ידבר לשון הנהגה. מה יהיו לחושבי שמו? אמר רבם, אפילו חישב לעשות מצווה וננס ולא עשה, מעלה עליו הכתוב כאילו עשה. אומר הבחיני לברידי כל העושה מצווה כמאמרה. היינו במדויק, כמו שצריך. אין מבשרים אותו בשורות טובות, בשורות רעות. שנאמר, שומר מצווה לא יודע דבר רע. אומר רבסי ותמר הבחליני, אפילו הקדוש ברוך הוא גוזר גזרה, הוא מבטלה. שנאמר, ואשר במלך שלטון, ומי אומר לו מה תעשה? וסמיך לי שומר מצווה לא ידע דבר רע. אומר רבא ואומר רב שמעון בלוקי, שני תלמידי חכמים מקשיבים זה לזה בהלכה. אז פה מדברים על דבר שלישי כבר, מקשיבים. הקדוש ברוך הוא שומע לקולם. הקדוש ברוך הוא אומר, שנאמר, יושבת בגנים חברים מקשיבים לקולך, אומר על זה הקדוש ברוך הוא, השמעיני, אני רוצה גם לשמוע. ואם אין עושים כן, גורמים לשכינה שמסתלקת מישראל, שנאמר, ברך דודי ודמי לך. המרשם מסביר את הברך דודי כחיובי, שהם מבריחים את הקדוש ברוך הוא מחוץ לארץ ומחזירים אותו ומביאים אותו לארץ ישראל. אומר רבא ואומר רב שמעון בלוקי, שני תלמידי חכמים המדגילים זה לזה בהלכה. מדגילים זה לשון דגל, לשון אסיפה. מאספים זה את זה ואומרים בוא ונלמד ונבין בשנינו. הואיל ואין לנו רב ללמדנו. הקדוש ברוך הוא אבן שנאמר ודגלו עלי אהבה. אומר רוב עבוד יד עצורתא דשמעתא. שהם יודעים את הבסיס של הסוגיה, הם רק רוצים ללבן את הפרטים. והוא דלייס לו רב במוסה למגמר מיני, שאין להם רב. ואומר רבא בואו כן, כיוון שבנו מבין כאן עוד מימרות של רבא ואמר רב שמעון בן לוקיש. ואומר רבא ואמר רב שמעון בן לוקיש, גדול המלווה יותר מן העושה צדקה. כיוון שעל ידי שהוא מקבל הלוואה הוא לא מתבייש. הוא מטיל בכיס, היינו שהוא נותן לו כסף, אומר לו קח כסף. אתה תרוויח ותשתף אותי ברווחים, זה יותר טוב, יותר מכולם. ואומר רבא ואומר רב שמעון בלוקי, שם תמיד חכם נוקם ונותר כנחשו. אתה מכיר כזה תמיד חכם, אל תתרחק ממנו, אף על פי כן. חוגרהו על מותניך, כי בסוף תלמד ממנו, תהנה מתלמודו. אם המארץ הוא, אפילו אם הוא חסיד, אל תדור בשכונתו. למה סופך ללמוד ממנו דברים לא טובים? אומר רב כהן, אומר רב שמעון בן לוקי, שבאמר לו אומר רב אסי, אומר רב שמעון בן לוקי, שבאמר לו אומר רב אבא, אומר רב שמעון בן לוקי, כל המגדל כלב בתוך ביתו, מונע חסד מתוך ביתו, כי העניים מפחדים לבוא הביתה שלו, לדפוק, שנאמר למס מרעהו חסד, למס, מה זה למס? שכן בלשון יוונית קוראים לכלב למס, אז הוא מונע חסד, מרעהו, הכוונה, מתמיד, כל תיבה שמם בראשה, משמשת נטילה, רב נחמן בר יצחק אמר אף פורק ממנו יראת שמיים. אז הבן יהוידע מסביר על ידי שהוא לא בטח בקדוש ברוך הוא צריך כלב. שנאמר ויראת, כן זה אותו פסוק, כתוב בפסוק, למס מרעהו חסד ויראת שדי יעזור. היית תדעי ללאו בית אלה מיפה, עלתה על איזה בית לאפות, נבח בכלבה, נבעלה התעקר ולדה. הייתה מעוברת בהיריון והבלד שלה נעקר. אמר לה מורי דה בייסה בעל הבית, אמר לה לא תתחלי, נשקיל הניבי, הוא שקיל עם תופרי השיניים המזיקות שלו, הניבים והתופרים שלו נעקרו. אמרה לה תודה רבה לך, שקול אתי וזוך, קח את הטובה שלך שאתה מנסה לנחם אותי, ושדי אחי זרוק את זה על הקוצים, כבר נד ולד הוא כבר נעקר. אומר רבו נמי דרתי, שמח בחור בילדותיך והיא תבחה לבחה במי בחורותיך.
והלך בדרכי ליבך ובמראי עיניך, ודע כי על כל אלה ויכול אלוקים במשפט. עד כאן דברי יצר הרע, מכאן ואילך, ודע כי על כל אלה זה דברי יצר הטוב. רשלוקי שאומר עד כאן לדברי תורה, שמח בחור בילדותיך ותבחר לבך בין בחורותיך, והלך בדרכי ליבך ומראי עיניך. ודע, כוונה אחרי שגמרת ללמוד, תדע מכאן ואילך, בוא נראה אם אתה תעשה את כל מה שלמדת. ואם לא, ספחה ליתן הדין אם לא תקיים. למה עשים טוב? במשנה אמרנו בירית היא טהורה, ויוצאים בה בשבת. אומר רב יהודה בירית, זו הצעדה. מה שאומר הצעדה של זרוע. מוסיף רב יוסף, בירית טהורה ויוצא בה בשבת, ואילו הצעדה צמיד, תמאי, זה פוסק מפרש, שם פרשת מדיין, הצעדה, צמיד, טבעת, עגיל וחומז. אמרת אמרה, לא, הוא לא התכוון שזה הצמיד עצמו. הריקה אמר, בירית, תחת הצעדה עומדת, זה כזה מין שרבול שמלבישים על השוק, והוא נתפס על ידי הצמיד. יוסיף רבין ורבון, קמי לרב ירמיה, ויוסיף רב ירמיה וקום הנמנם. ויוסיף רבין וקום, בירית, זה דבר ששמים אותו ברגל אחת. על השוק של רגל אחת, כבלים בשתיים. עוד מעט נגמרת תבהר מה זה בשתיים. אמר לו רבונה, לא, אילו ואילו בשתיים. אבל מטילים שלשלת ביניהם ונעשו כבלים. מכבל לכבל, שמים לאישה הזאת שרשרת בין הרגליים, כדי שלא תעשה פסיעות יותר מדי גדולות. כפי שנראה בהמשך הגמרא. וכיוון שיש בו שלשלת, שלשלת שבו משוויה לימונה. ולכן זה מקבל תומה. וכי תעמק רב שמואל בן נחמני, דאמר רב שמואל בן נחמני, אומר רב יוחנן. כן, צריך לקרוא את זה ככה. משלשלת שבו משוויה לימונה, בגלל שרשרת זה נהיה כלי, וכי תעמק כן, כמו רב שמואל בן נחמני. דאמר רב שמואל בן נחמני, אמר רב יונתן למעלה בדף נון ח'. מיני למשמיע כל בכלי מתכת, היינו הענבל של הפעמון שהוא תמה, שנאמר כל דבר אשר אבוא באש, אפילו דיבור במשמע, אפילו כלי שרק עושה דיבור, בשלמי הטעם, כבאו לה לקולה. צריך את הקול הזה, אז ממילא קוביד מה זה? אבל אוכל, מה מעשה כאבית? להחשיב את זה כלי, איזה מעשה? עשה השלשלת, עשתה השלשלת בין הכבלים, בין שתי הביריות, בשתי הרגליים, שזה יהפך להיות כלי. עונה הגמרא הוכנה מקוביד מייס. איזה מייס זה עושה? דאמר רבי בבא חנא, אומר רבי יוחנן, משפחה אחת הייתה בירושלים שהיו פסיעות, הן גסות, הם היו רגילים לפסות פסיעות גדולות כאלה, גסות. ובגלל זה, והיו בתולותיהן נושרות, עשו להם כבלים, והטילו שלשלת ביניהם שלא היו פסיעות הן גסות, וממילא הרווחנו ולא היו בתולותיהם נושרות. אז מה אנחנו רואים מפורש? שהשרשרת היא הופכת את זה לכלי, לכן זה מקבל תומה. יתר ברור רב ירמיה, אמרנו מקודם שהוא נמנם, הוא התעורר, אמר לו ישר, יפה אמרת, וכן אמר רב יוחנן. כי יתר רב דימה, אומר רב יוחנן, מניין להריג כלשהו שהוא תמה? לומדים את זה מציץ. שהציץ זה דבר מאוד מועט, ומנו אותו עם תכשיטי הכהן הגדול. אומר לאביי, וציץ הריגו? ואותן יציץ כמנטס של זהב, ורוחב שתי אצבעות הוא מוקף מאוזן לאוזן, על המצח של הכהן גדול, וכתוב עליו בשתי שורות, בבית שיטין, יוד קי היינו שם השם מלא בשורה העליונה למעלה, והמילה קודש למד בשורה למטה, כדי ששם השם יהיה מעל. ואומר רבי אליעזר ברבי יוסי, אני ראיתי ברומי וכתוב קודש להשם בשיטה אחת. אז אם כן זה לא הריג. כי סליק רב דימי לנרדויה שלח לאו סליחה. דברים שאמרתי לכם טעותם בידי. ברם כך אמרו משום רבי יוחנן. מניין לתכשיט כלשהו שהוא תמה? זה מציץ. ומניין להריג כלשהו שהוא תמה? מהפסוק או בגד. אז תוספות כאן שואלים, הרי למעלה בפרק במדליקי מדף חובו, אמרנו שלא מרבים רק בגד של ג' על ג'. עונה תוספות ששם מיירה שהוא בא מבגד גדול, אבל כאן מדובר בארי כלשהו שמתחילה לא היה דעתו להוסיף עליו, הוא ייצר לך תחיל לכזה בגד קטן.
התוספות שואל, מה זה ראוי? בקיצור תוספות אומרים שזה ראוי לקח בו מרגלית או מחט. טוב, תונו רבונן, הריג כלשהו תמה ותכשיט כלשהו תמה. הריג ותכשיט כלשהו, היינו שהוא מיוצא חציו הריג וחציו תכשיט, תמה. מוסף סבקה לבגד שמתמה משום הריג. עוד מעט מה תבר, מה הפירוש של המשפט הזה? או מה רובה, הריג כלשהו תמה מהפסוק, או בגד שכתוב בשרץ. תכשיט כלשהו תמה מציץ. הריג ותכשיט כלשהו תמה מהפסוק במעשה מדיין, שם כתוב מכל כלי מעשה. אמר לו, הוא מרבון על הרוב, איך אתה לומד משם? הוא במדיין כתיב, שם זה תומת מת. זה תומת מת, היא תומה חמורה. אתה לא יכול ללמוד תומת שרץ, הקלה מתומת מת החמורה. אמר לו, גמר כלי, כלי מהתה. מה שקראנו עכשיו בברייתא, מוסף סק על הבגד שמתמה משום הריג, אז הגמרא מתפלט, אתו בגד לאו הריגו, מה פוש? הבגד מתמה משום הריג, הבגד הוא הריג. אחי כמה, מוסף סק על הבגד, אף על פי שהסק אינו הריג, הסק תמה. מה זה סק? זה חומר שעשוי מנוצה של עיזים. אז הגמרא שואלת, למה יכול זה הסק הזה? שהוא לא הריג. אמר רבי יוחנן, שכן אני קולע שלוש נימין, ותולה בצוואר ביתו ליופי, לכן זה מתמה אפילו שהוא לא הרוג. מה שאין כן בגד, הוא לא מתמה רק אם הוא הרוג, כבד. עד כאן דף סמר ג'.